אויב מבצע ירי על אזרחים, אנחנו בקשר טלפוניים האזרחים בבתים שמדווחים על הירי עליהם, גם אנחנו רואים את הרשף של הירי של האויב, כרגע אנחנו רואים את הירי מתבצע, הולך לבצע על האויב. כל תל הוועידה, חובר מרחוב. חנים עליך. Thank you.
קורונה בסין. אין קרע זה. נלמד קרע ביום ה-16. אבא סל, היה את המזור. תודה בקלעה. מגדר בשדה, אלמכב מנויין, אני אין כעסה. אני אוהב עדי. תמיד לך.